לא ארתיק! אני הולך! אני הולך! אתה הולך, אני תקוע פה עם כל הפלסטיק. אני הולך לעזור לך! וואו, תודה! חבר'ה, מה המצב? תעשו טובה, תשמרו על החוף נקי. שחררו אותי מהפלסטיק ותעברו לרב פעמי! אני הולך להעיף את זה בטיקטוק! הולכים לים? קחו איתכם כלים רב פעמיים. חוזרים מהים? קחו אותם בחזרה וודאו שהשארתם את החוף נקי. כי נקי זה בטבע שלנו.